בפרספקטיבה של ראש שירות, אתה מגלה מהר מאוד שדרג מדיני מאוד אוהב אופציות בינאריות. הוא לא אוהב תבוא אליו עם 3 או 4 חלופות. הוא רוצה שאתה תגיד לו 0 או 1. עשה, אל תעשה. כמפקד, אני מוצא את עצמי במצבים שהם אפורים, בכל מיני גוונים של אפור. ויש לך עכשיו מחבל, שאתה מחפש אותו המון זמן, שעשה לך פיגוע שנהרגו בו הרבה מאוד אנשים. ועכשיו אתה יכול לפגוע בו, אבל הוא נוסע ברכב, וברכב יש איתו עוד אדם או 2, שאתה לא בוודאות יודע אם הם חברי חוליה שלו או לא חברי חוליה שלו. מה עושים? יורים או לא יורים? מה זה מחיר סביר או בלתי סביר? אני יודע רק לומר שאנחנו כן עסקנו בזה הרבה גם עם המשפטנים שלנו, אבל אני אומר לך באמת, משפטנים יכולים לעזור פה, אבל הם לא יכולים לפתור לך את הבעיה. כי משפטנים טובים בלהתמודד עם מצבים ברורים יותר של שחור לבן. ובסוף זה אתה והסיטואציה. ואתה והסיטואציה מופעלים עליך המון כוחות. אנשים מצפים ממך שתקבל החלטה, ושתקבל החלטה בדרך כלל מתכוונים להחלטה שתגיד לעשות, כי זה החלטה. להגיד לא לעשות, זה תמיד נראה יותר קל, לפעמים זה הרבה יותר קשה. ופה אין זמן. הרבה פעמים המצבים האלה נמשכים בין שניות ספורות לבין דקות בודדות. ולפעמים אחרי שעשית, ועשית מבצע סופר נקי, אף אחד לא נפגע חוץ מהמחבלים עצמם. גם אז יש לפעמים סיטואציות שאחרי זה אני לפחות יודע לומר שזה לא קורה לך תוך כי אין לך זמן בדרך כלל לחשוב תוך כדי או מיד זה, אבל פתאום רגע החיים עוצרים, בלילה, ביום, בגילוח, כל אחד עם הסיפור שלו, מתי שקוראים לו הדברים האלה, בחופש. אתה פתאום אומר, אוקיי, הייתי בסיטואציה, אני קיבלתי החלטה ונהרגו איקס אנשים פה, נהרגו 3 או 4 מחבלים שהיו בדרך בוודאות לעשות עכשיו פיגוע קשה, כן? אף אחד לא נפגע מסביבם, הכי סטרילי שיכול להיות, כביכול למצב הזה. ועדיין אתה אומר שנגמר מבצע כזה, ודווקא בהצלחה, אתה אומר, יש פה משהו לא טבעי במצב הזה. ומשהו הלא טבעי הזה זה בעצם הכוח שיש לך לקחת מ3 אנשים, מחבלים, כן? אבל לקחת ככה את החיים שלהם בשנייה. פיגועים של מתאבדים הם פיגועים עם מאפיינים שונים. מספר ההרוגים הוא תמיד גבוה מאוד, כי זה או באוטובוס או במקום סגור אחר, והאימפקט של מקום סגור הוא נוראי. הבעיה העיקרית הייתה באמת איך בולמים את היקף הפיגועים, שהיה בעייתי מאוד
בעיקר מפני שהייתה בעיה במתן תשובה. היו ימים שהיה יותר מפיגוע אחד, והתחושה הייתה שהמענה האגמי לא מספיק, והמענה המודיעיני, גם אם הוא מדויק, ידעת שפיגוע מתגלגל, אבל לא הספיקו לגלגל את הכוחות עד שהפיגוע כבר התרחש. אני זוכר, בא אליי אחד המנהלים הבכירים בשירות, איש מאוד רציני, שאני מאוד מעריך אותו, והוא אומר לי, אבי, שמע, 3 דורות, ילדים, הורים וסבים, שנהרגים באותו אירוע, לא היה לנו מאז השואה. משפט קשה, אתה יודע, אתה שומע אותו, אתה מצטמרר. שני ההורים שלי הם ניצולי שואה. האבא שלי איבד ממש את כל משפחתו בשואה. הוא לא סיפר כלום על השואה. ממש ניסיתי לדובב אותו, ובסך הכל לדובב אנשים זה היה המקצוע שלי, אבל עם אבא שלי פשוט נכשלתי. הייתי ילד בן לניצולי שואה על כל מה שמשתמע מזה. זה מתחיל מזה שאת הצלחת אתה גומר עד הסוף. אין דבר כזה להשאיר אוכל בצלחת. תסרוקת. הייתי ילד עם שביל בכיוון אחד, ואף פעם לא בכיוון ההפוך. לימים הבנתי, היטלר הסתרק בכיוון אחד, ואף ילד יהודי לא היה מסתרק בכיוון הזה. במלחמת יום הכיפורים הייתי לוחם, והיו כמה אירועים שהמרחק ביני לבין להיפגע או להיהרג היה אפסי. היו מקרים שפשוט נפגע מישהו אחר שישב במקום שאני הייתי אמור לשבת באותו רגע, ואז אתה שומע את השאלה הכי בנאלית שאתה שומע במצבים האלה, דיכטר, אתה לא מת? משהו באמת שמצחיק אותך בשלב הראשון ונותן לך הרבה מאוד חומר למחשבה בהמשך. בסוף המלחמה ממש מקבל את ההחלטה האסטרטגית מבחינתי. לא ללכת ללימודים באוניברסיטה אחרי הצבא, חלום חייהם של הוריי, ולבנות משפחה ולהתבסס במקום עבודה. אני לא ראיתי את עצמי משאיר את המשפחה בלי שושלת. שמע, לא יכולתי לחשוב בכלל במונחים שחס וחלילה קורה לי משהו, ולהורים שלי אחרי כל השואה, אחרי מה שהם עשו, שאגב, לי אין שמץ של מושג איך משתקמים אחרי שואה בסדר גודל שהם עברו, ולכן זו הייתה ההחלטה שלי. הסיכול הממוקד בא ואומר, אם יש אדם שאנחנו יודעים ברמת ודאות מודיעינית גבוהה שהוא הולך לפגוע באזרחי מדינת ישראל ואין לנו דרך אחרת לעצור אותו, אנחנו פוגעים בו, פוצעים אותו או אפילו הורגים אותו. זה הסיכול הממוקד. עכשיו, אני מאמין שזה מוצדק מוסרית, מוצדק אופרטיבית ומוצדק בכל הקשר שבו אנחנו נכנסים לדיון הזה. זה מוצדק מוסרית משום שהאמירה הקם להורגך, השכם להורגו, היא הייתה נכונה לפני אלפי שנים, והיא נכונה גם היום. התוכנית משודרת בחסות סוויסיסטם, נראה אותך יוצא מהמיטה. סוויסיסטם, מערכות שינה. השוטרים שלנו, הביטו בהם ותהיו בטוחים. תהיו בטוחים שאותה השוטרת תטפל ברגישות בריב קשה. ורגע לאחר מכן תתמודד באומץ עם אירוע טרור. והשוטר שמתמודד בנחישות עם אירוע לאומי ידע גם להציל ילדה קטנה. המשרד לביטחון הפנים, משטרת ישראל, מחויבים לביטחון שלך. המכבייה בשיאה. בואו להתרגש וליהנות מהאירועים של המכבייה. כ10,000 ספורטאים, 43 ענפי ספורט, 80 מדינות. המכבייה ה-20. היה רב מחבלים בטול כרם, שגרם לנו הרבה מאוד פיגועים,
ועלינו על זה שיש לו מישהי שהוא נוהג ללכת אליה בקביעות, ובאמת על הציר הזה בנינו את כל תוכנית המבצע. ואז בצילומים ממטוס התצפית או מעמדת התצפית, אז אפשר לראות אותו הולך מלא מרץ אל הבית, יוצא מהבית תשוש ובקושי הולך, ואז מגיע כמובן לחבילה שהמתינה לו ומתפוצץ עם זה, ובאמת נפטרנו מרב רוצחים מאוד רציני שעשה לנו צרות צרורות. ראיד? זה ראיד כרמי בטול כרם. אתה פוגע בזה שקם להורגנו. אבל אתה פוגע בו כשהוא קם להורגנו. העובדה שלפני שנה הוא רצה להורגנו, או שבעוד שנה הוא ירצה להורגנו, אבל עכשיו הוא לא רוצה. האם אנחנו פוגעים בו? אנחנו יודעים שראיד כרמי הפסיק פיגועים. אנחנו יודעים שהוא רוצה להוציא פיגועים, ואנשיו רוצים להוציא פיגועים. אבל הוא אומר, רבותיי, עכשיו לא מוציאים פיגועים. אני קיבלתי הנחיה. ואז אנחנו מחסלים אותו. מה שמטריד אותי זה אובדן הבקרה, ברגע שזה הופך לתופעה. אני הולך לפואד בן אליעזר, שהוא שר הביטחון, אני שואל אותו מה קורה? ואני יוצא ממנו עם תחושות מאוד קשות, ואני מגיע לאבי דיכטר, מתוך ציפייה לשמוע תשובות. ואני לא מקבל תשובות. אני יוצא יותר מוטרד מכפי שנכנסתי. הוא חושב אחרת לגבי תפקידו של שב"כ מול הדרג המדיני, והוא חושב אחרת בנקודה המאוד מאוד ממוקדת אופרטיבית, האם אנחנו הורגים טרוריסט גם כשהוא מחליט שכרגע הוא לא מבצע טרור. ויכול להיות דרך אגב, שבכלל זאת תהיה איזושהי אבן דרך שמביאה אותו עם כל הקבוצה שלו בטול כרם לאיזשהו תהליך של התמתנות. אני לא יודע. השאלה אם אנחנו נותנים לזה את ההזדמנות. הרי ראיד כרמי נחשב לדמות מאוד מובילה בייצור טרור. מרגע שהוא לא מפסיק לייצר טרור, את תקופות הרגיעה, אם הוא עכשיו לקח חודש נופש ויחזור בעוד חודש, ואתה יכול בחודש הזה לפגוע בו, האם זה פייר פליי? אני כל הזמן טענתי, אין פייר פליי בטרור. כשמחסלים את ראיד כרמי, אתה, אברום, גם עמי היה שם ופרי, באים לדיכטר ואומרים לו, למה אתה עושה את זה? כן, אבל זה לא היה בגלל ראיד כרמי. זה היה בגלל התבונה המדינית שלדעתנו לא הסתתרה מאחורי החיסול הזה. הטיימינג נראה לנו לא נכון, ושעורר מחדש את כל האינתיפאדה ואת פיגועי ההתאבדות. צהרי היום ברחוב יפו בירושלים. פיגוע התאבדות קשה במרכז העיר. הפעם, בניגוד לפעמים קודמות, המפגעת היא אישה ששמה וואפה אידריס מבית לחם. נזכיר, זו הפעם הראשונה שאישה עושה פיגוע התאבדות. מקורות ביטחוניים בכירים מוסרים שזהו פיגוע שבו תנועת התנזים של הפתח אחראית ישירות לשיגור המתאבדת. כרגע, מבחינת מערכת הביטחון, אין הבדל בין חמאס, ג'יהאד ופתח. בסביבות השעה 7:15 הערב התפוצץ מחבל מתאבד ברחוב בית ישראל בשכונת בית ישראל בירושלים. עשרות צעירים בילו באותה שעה בקפה מומנט. בית הקפה הפופולרי היה מלא מפה לפה, רבים המתינו בחוץ בניסיון למצוא כיסא פנוי. לידם התפוצץ המחבל. המחבל לבש מעיל גדול מאוד. הוא חיכה כמה דקות, ביקש להתאמה באורחים, לא לעורר חשד. במרכז חדר האוכל, ממש כאן, הוא התפוצץ. אזרחי ישראל, מדינת ישראל נמצאת במלחמה. לכל אורך הדרך שמנו לנו למטרה לנסות ולעשות כל דבר כדי להגיע לשקט וכדי להתקדם לקראת הסכמים מדיניים. כל מה שקיבלנו בתמורה למאמצינו היה טרור, טרור ועוד טרור. בטרור הזה עלינו להילחם. להילחם ללא פשרות. ואריק שרון קבע את חומת מגן מתחילים במאמץ העיקרי. והיה ברור, רמאללה היא המאמץ העיקרי. כבר בתחילת חומת מגן היו סדרה של הצלחות, כולל דמויות מפתח שנכנסו לכלא מההנהגה של התנזים, גם מרואן ברגותי, אבל לא רק.
בחומת מגן כבשנו מחדש את שטחי A, השתלטנו עליהם, הגענו לכל קיני הטרור, לכל המחבלים, לכל המבוקשים, למעבדות החבלה, במשך תקופה מאוד ארוכה, מבצעים מאוד מורכבים. מדהים לראות את הירידה הדרמטית מאז חומת מגן ב-50% כל שנה, ירידה בכמות הנפגעים, ובמקביל אנחנו רואים גם ירידה בכמות הפיגועים. ערפאת שהקים קואליציה של טרור נגד ישראל הוא אויב ובשלב זה יבודד. Can you imagine what is happening? Firing it with all the kinds of fire and rockets and firing. أنا مجاهد في سبيل الله الشهيد الحي بإذن الله مازن محمد لطفي بدوي. أنا الشهيد الحي بإذن الله محمد عبد رب محمد أمان. עד סוף 2003 היו לנו 900 הרוגים מפיגועים. 450 עד חומת מגן ו-450 מחומת מגן עד סוף 2003. זה לא שחומת מגן עצרה את הטרור. עוד 450 הרוגים, רק מלהיזכר בזה אתה מזדעזע. אתה חייב להבין שאם לא יהיה משהו שהוא משנה את פני המערכה נגד הטרור, אנחנו נמשיך לספור את המתים. אני אומר לך, באחריות מלאה. היום יש יותר תומכים בגדר מחורים בגדר. בצבא כמעט כולם התנגדו טוטלית לגדר. בגלל המורכבויות, העלויות, הבט"ש שזה צורר וכו' וכו'. דרג מדיני לא רוצה לשמוע על זה. אתה ראית אבל שהדרג המדיני, אריק שרון כמובן, הוא לא רוצה את הגדר. ובעצם ראש שב"כ כופה על דרג מדיני פתרון שהוא פתרון ביטחוני, אבל יש לו משמעות מדינית מאוד מאוד ברורה. הבן אדם שהיה ארץ ישראל השלמה, פתאום צריך לשבת ולסרטט גבולות שהמשמעות שלהם היא שתי מדינות לשני עמים. אנחנו פה והם שם. אבל המציאות הייתה כל כך קשה, שבסוף אין לך תשובה אחרת. אתה יכול לומר מה שאתה רוצה. חומת מגן כבר יצאנו באפריל 2002. זאת אומרת, אנחנו כבר שם עם מוקדה 2, עם מעצרים. אתה מבין שאתה כבר מיצית את המהלך הזה. ואף על פי כן אתה לא גומר את הפיגועים. וכשהגדר הושלמה, החלק הראשון שלה, התחלת לראות מיד שינוי במוד העבודה של מחבלים. ראית שזה כבר לא פשוט מבחינתם לחצות, מחפשים דרכים עוקפות, התחלת לקבל את זה במודיעין, והבנו שאנחנו בכיוון הנכון. אני בעד אותו מכשול גדר חומה, אבל שיהיה ברור, זה לא יפתור, ואני אומר גם היום, זה לא יפתור את בעיית הביטחון ארוכת הטווח של מדינת ישראל. אני יודע שסגר, ברגע שהוא נמשך יותר מיום, יומיים, 3, הוא מייצר את אותו שיבוש אזרחי של כלכלה, של אורח חיים, של מעבר ממקום למקום, שהוא זה שמייצר את האלימות של הדור הבא. שהוא זה שייצר את הפיגועים של עוד חודשיים, 3 או 6. שהוא זה שמאפשר בניית תשתיות טרור. עד לחומת מגן ביהודה ושומרון, הסיכול הממוקד היה הכלי המרכזי בעזה וביהודה ושומרון. חומת מגן כמעט ביטלה את הסיכול הממוקד באיו"ש, והשאירה את הסיכול הממוקד בעזה, כי בעזה לא שינינו את מוד העבודה. עד היום בעצם. בעזה הייתה בעיה, אי אפשר היה להיכנס לתוך השטח בהפתעה, עם כוח קטן שיבצע את המלאכה ויצא בשלום. איך אתה יכול להפתיע מחבל? מהאוויר, מרחוק אתה יכול להפתיע אותו. כי הוא חוטף טיל, הוא לא יודע מאיפה. אבל בשביל לשלוח את הטיל ממרחק גדול, אתה צריך להיות עם מודיעין מאוד מדויק, ולא לשנייה אחת, אלא לאורך כל זמן המבצע.
בנינו בחטיבות הסיכוליות בשירות, חמ"לים, מבנים, שבעצם אליהם פעם שמתחיל להתקבל מידע נניח על פיגוע מתגלגל, מגיעים לשם בעצם נציגי כל הדיסציפלינות שיש לנו. עכשיו אומרים, אוקיי, יש לנו את הפיגוע, מה אנחנו עכשיו יכולים לעשות מול הפיגוע הזה? אז מפעיל המקורות אומר, תשמע, אני יכול עכשיו להתקשר לסוכן, לשלוח אותו, לעמוד בנקודה מסוימת ולראות אם המחבל עובר שם. איש הסיגינט יגיד, תשמעו, אני מציע לבדוק מול החברים שלו, אלה ואחרים. והשלישי יגיד, תשמע, במשפחה שלו יש נהג מונית. יכול להיות שהוא ישתמש בנהג מונית. כל אחד זורק איזשהו רעיון, יש שם איזשהו מנהל אחד שמסנכרן את כל הדברים, ומזה מתחילה לעבוד השילוביות עם הגופים האחרים. בנינו את החטיבות האלה על בסיס תהליכי עבודה ועל בסיס כלים ושיטות שבעצם הביאו את הדבר הזה של הסיכול המשולב לכלל אומנות. מקסים רשאי לבצע מה זה הסיכול הממוקד? איפה אנחנו מפסיקים את השרשרת? אוקיי, אנחנו נפגע, אם צריך אפילו נהרוג את זה שקם להורגנו. מה קורה עם המעגלים סביבו? מה קורה עם אלה שמכינים את חומרי הנפץ, ואלה שמסיעים, ואלה שמתכננים, ואלה שאוספים את המודיעין, ואלה שבסך הכל מטיפים לרעיון? הם לא הורגים, הם מטיפים לאידיאולוגיה שבסופו של דבר מייצרת ג'יהאד וגורמת להרג אזרחים ישראלים. אני מכיר את סלאח שחאדה כמעט מיומי הראשון בבית חנון. הוא היה מה שקוראים זומר אל-חרקי, הקפיץ שמניע את כל תהליך הטרור של החמאס בעזה. סלאח שחאדה היה זה שבעצם קשר את הקשרים עם איראן ועשה את החיבור בין החמאס לבין איראן. והמרדף אחריו היה מרדף מאוד קשה עם הרבה מאוד השקעה של כלי מודיעין. בשלב מסוים היה ברור שהוא בבית, שהבת לא בבית, ושרק אשתו איתו בבית. במצב הזה הייתה סגירה טלפונית בינינו, בין רמטכ"ל לביני, בסופו של דבר רמטכ"ל ביני, שר ביטחון, ראש ממשלה. חיל האוויר הוריד פצצה של טון על הבית. לצערי, בגלל מודיעין לא מספיק מדויק, נפגעו חפים מפשע, אף אחד לא יודע את המספר הסופי, בין 9 ל-14. כשמשליכים פצצה של טון על אזור מגורים שמאוכלס בצפיפות, כמו בסיפור של שחאדה, הרי ברור לחלוטין שיפגעו אנשים שלא מעורבים. לא ברור לחלוטין. לא, כשאתה אוסף מידע, אתה בודק איפה מתגוררים אנשים. פה בסלאח שחאדה, בגלל הבעיה המודיעינית של בתים מסוימים שהיו מאוישים, בניגוד למה שהבנו מודיעינית. מה לעשות שבסוף ההתלבטות היא בין להרוג אותו בוודאות עם טון, לבין לא לעשות מבצע. לא היינו הולכים על מבצעים רק ברמה של 100%, לא היו לנו מבצעים. או היו מעט מאוד. אוברקיל זה טמטום ביטחוני.
טמטום צבאי, אני לא יודע איך לקרוא לזה. אבל זה לא מתקבל על הדעת שבשביל להרוג את האיש הכי חשוב ברצועה, אתה צריך לזרוק פצצה של טונה על בית שמתגוררת בכל המקומות משפחות עם ילדים. זה לא יכול להיות מוסרי. צבאי זה לא יעיל, ואנושי זה בטח לא. צודק? גם לא. יש מושג שנקרא הבנליות של הרשע. כשאתה בעצם מתחיל לעשות את זה במסות, כשיש 200, 300 אנשים מוצאים את מותם דרך האמירה הזאת של סיכול ממוקד. אז פתאום התהליכים האלה מתחילים להיות, זה כבר סרט נע. אתה פחות ופחות שואל את עצמך איפה אתה עוצר. 6 בספטמבר 2003 זה היה היום, מבחינתי, היום הכי קשה כראש שב"כ. הכי קשה אפילו בהיסטוריה שלי כאיש סיכול, יום הכי קשה בהיבט של הכי מתסכל. כי באמת זה היה היום שבו הייתה למדינת ישראל הזדמנות להיפטר מקבוצת הטרור הגדולה ביותר במכה אחת. היה לנו מידע מאוד מאוד אמין ומדויק על זה שצמרת החמאס הולכת לעשות את המפגש שאף פעם הם לא עשו, ולדעתי אף פעם לא יעשו. שזו טעות קלאסית של ארגון טרור, אבל אנחנו חיים הרי מטעויות כשב"כ. היו שם לדעתי 10 או 12 איש, אבל השמנה והסלטה, הקרם דל הקרם, הדרג דל הדרג, לא יודע איך, באמת היה שם, כולם היו שם. ואז פתאום הודיעו לי, שמע, יש התנגדות של צה"ל, בגלל החשש מנזק סביבתי, חיל האוויר נתן ניתוח שלו, ולכן פצצה של טון תגרום לנזק סביבתי. עכשיו, זה סוג של מבצעים שאתה לא יכול, שב"כ אין לו פצצות בשלו, וראש הממשלה בסוף צריך להכריע. והתחיל ויכוח מאוד נוקב, ובסופו של דבר, אחרי כמה שעות, ראש הממשלה שוכנע לא לבצע את התקיפה. חזרתי לטלפון לדבר עם ראש הממשלה, לשכנע אותו שזה פשוט לא סביר. והפשרה הייתה על 0.25 טון, כשהפשרה עסקה בהסתברויות. היו 2 קומות לבית, אם הם בקומה השנייה, אז 0.25 טון תהרוג את מי שנמצא בקומה השנייה, ואם בקומה הראשונה, 0.25 טון לא תהרוג את מי שנמצא בקומה הראשונה. הפצצה הושלכה, פגעה בול, הקומה השנייה הושמדה, וכל נבחרת החלומות ברחה מהבית על רגליה. יש כאלה שמתעקשים שראו גם את שייח יאסין רץ על רגליו. שמע, זה, אם יש רגע שבו אתה באמת מבין שלא פספסנו, שטעינו, פשוט טעינו בזה שוויתרנו לעצמנו, בגין מה שהיה עם סלאח שחאדה, שילמנו את המחיר בנבחרת החלומות הזו, ולקח הרבה מאוד זמן להגיע לחלק מאלה שהיו שם, כמו שייח יאסין או אחרים. אלוהים יודע כמה נזק הם גרמו לנו עד שהצלחנו ליירט את אלה שיורטו, ויש כאלה שהיו שם ולא יורטו והם ממשיכים לפעול עד היום. אני אמרתי בלא מעט מקרים, טרור זו חבית שיש לה תחתית. ואתה יכול להגיע לתחתית, אתה לא צריך להגיע לאחרון המחבלים, אתה מגיע למסה קריטית, והמסה הקריטית הזו מספיקה כדי להרתיע. הצורך הזה בסיכול ממוקד להגיע למידע מדויק, ופתאום לתרגם מצב של צריך לפגוע ברב מחבלים, וזה קורה בתוך זמן קצר. הדוגמה, הייתי אומר, מרשימה ביותר הייתה דווקא שייח יאסין ורנטיסי. בתוך שבועיים מההחלטה בקבינט, שלפעמים זה נותן תחושה לדרג המדיני, שוואלה, אלה בשב"כ כנראה
אין להם מגבלות. תן להם שם, הם מוציאים, מתקתקים את המספר שלו והוא עולה השמיימה. אני יכול להוכיח לך שהחמאס לא נעשה מתון יותר כששייח יאסין חוסל. אני יכול להוכיח לך שכשהרגנו את עבאס מוסאווי וקיבלנו את נסראללה, לא ממש השתפר המצב הביטחוני במדינת ישראל. לכן כשאנחנו עוסקים לא בזה שקם להורגנו מיידית, אלא בזה שמטיף, אנחנו הולכים למקום שאגב, החוק הבינלאומי לא מתיר, הצדק הבסיסי מציב סימני שאלה גדולים מאוד בהיבט המוסרי, אבל אני מדבר איתך כראש שב"כ. זה לא אפקטיבי. בהפרש של 20 שניות התפוצצו שני המחבלים המתאבדים בצומת המרכזי של באר שבע. הגופות והפצועים היו מוטלים אלה ליד אלה. כוחות הביטחון הגיעו לזירה בתוך דקות ספורות והחלו בפינוי הפצועים. לא ניתן דבר כל עוד יימשכו הטרור, האלימות וההסתה. אבל נהיה מוכנים לעשות ויתורים כואבים מאוד, כדי להגיע לביטחון ולשלום אמת. וכאן אני אומר לכם, שמי שאינו מבין את הכאב שבוויתור, לא יוכל לעשות שלום אמיתי. כי רק מי שחש את הכאב, ימשיך לעשות הכל כדי להגן על השלום שנקנה במחיר כואב כזה. רבותיי הנכבדים, אני גם חושב שהמחשבות והרעיונות שאפשר להמשיך ולהחזיק תחת כיבוש, זה תחת כיבוש. אז אפשר לא לאהוב את המילה, אבל מה שקורה זה תחת כיבוש. להחזיק 3.5 מיליון פלסטינים תחת כיבוש, לפי דעתי זה דבר גרוע. אתם רוצים להישאר תמיד בג'נין, בשכם, ברמאללה, בבית לחם, תמיד. כמו כל עם ישראל, אני כמה לשלום. אני רואה חשיבות עצומה לנקיטת כל הצעדים שיביאו להתקדמות לקראת פתרון הסכסוך עם הפלסטינים. אבל לנוכח האתגרים הנוספים העומדים לפנינו, אם הפלסטינים לא יעשו מאמץ דומה לפתרון הסכסוך, אז תיזום ישראל מהלך ביטחוני חד צדדי של התנתקות מהפלסטינים. ישראל לא תישאר בכל המקומות בהם אנו נמצאים היום. רבבות רבות של מתפללים, ויש העומדים אותן במאות אלפים, זרמו הערב לרחבת הכותל המערבי במטרה אחת, לשאת תפילה שתפתח את שערי שמיים לזעקה של הרגע האחרון נגד תוכנית ההתנתקות. ההלכה שמוסר שווה פרוטה של ממון ישראל ביד עכו ומדינו כרודף, על כל ההשלכות של זה. כשהתחיל נושא ההתנתקות, מטורפים מהימין דיברו על שתי דרכים לעצור את ההתנתקות. או פגיעה בשרון כראש ממשלה,
או פגיעה בהר הבית. פיגוע בהר הבית הוא לא דבר חדש, אנחנו מכירים אותו עוד מעידן המחתרת. היו דיווחים על קניית טיסן שתכננו להטיס אותו לעבר המסגדים, קניית נשק נ"ט, טיל לאו שהיה מיועד לירות לעבר הכיפה. סוכלו שני הפיגועים האלה. בנושא של ראש הממשלה שרון עברנו לנושא אבטחה כבדים מאוד. השקענו הרבה מאוד כדי להבטיח ששיירת ראש הממשלה תהיה שיירה בטוחה. אתה נכנס לתפקיד, בדיוק כשאתה נכנס לתפקיד 2005, 3 חודשים לפני ההתנתקות. מה אתה, הלו, אריק שרון, בשר מבשרם, מה אתה מגלה שם? אני מאוד מוטרד שאני נכנס לתפקיד מהאווירה הקיימת סביב ההתנתקות ומהוויכוח הציבורי הנוקב, בעיקר מההשלכות האפשריות של זה. החשש הגדול שלי לאן זה יכול לקחת אותנו, והכיתוב הזה בתוך העם בין אלה שבעד ואלה שנגד. אנחנו נמשיך בגאווה יהודית, אנחנו נחזור נשב בכל עזה, זה שלנו, הדם שלנו צועק מפה. יהודייה כמו שהגויים עשו לנו כך, עם הדגל המזופת הזה. פו! זה דגל! החברה הישראלית לא טיפלה כנדרש בהשלכות של ההתנתקות על המרכיבים השונים של החברה היהודית, בעיקר במדינת ישראל. עבור מי שהתנגד להתנתקות היה מדובר בעקירה של אנשים מהבתים שלהם. תוצאה מכך יש חלק מאוד משמעותי באוכלוסייה הישראלית, או אליטה משמעותית, שחושב שההתנתקות הייתה מהלך רע, שתוצאותיו בטח ובטח לא מצדיקות את מה שנעשה, ויותר חמור מזה, זה מאיים כל תהליך מדיני בעתיד מאיים על הבתים של אותם אנשים ביהודה ושומרון. הרי עד היום הולכים שרי ממשלת ישראל ומודיעים שצריך לבנות מחדש את חומש ושכל ההתנחלויות חוקיות. למרות שמצד אחד ראש הממשלה מדבר על שתי מדינות לשני עמים. ואפילו כשראש הממשלה אומר את זה, הוא אומר את זה כאילו הוא מתקפל בפני אינטרס אמריקאי. מי זה האמריקאים? מי זה האמריקאים? מה, אני צריך להגיע להסדר מדיני בגלל שנשיא ארצות הברית לוחץ עליי? אני צריך לעקור אנשים מהיישובים או להפסיק לבנות להם בנייה שהיא הכרחית לחיי היום-יום שלהם? בגלל שנשיא ארצות הברית קם בבוקר והחליט זה אינטרס אמריקאי? התשובה שלי היא לא עם 3 סימני קריאה. אני צריך לעשות זה משום שזה אינטרס ישראלי. ואת זה ראש הממשלה לא אומר לנו בצורה ברורה. הוא נותן לנו להבין בשפת גוף שהוא עושה את זה בשביל לקבל משהו מול איראן, שהוא עושה את זה בגלל לחץ אמריקאי, ובגלל שזה נעשה בצורה כזאת זה לא יקרה.
יש שם דור שלישי ורביעי של מתיישבים שאנחנו שלחנו אותם לשם. אני אומר לך, רובם, כולל הרבנים שלהם ומנהיגי הציבור שלהם, יהיו מוכנים לקחת את בתיהם ואת הנכדים שלהם ואת המתים שלהם ואת ספרי התורה שלהם ולחזור חזרה אל מה שאני קורא מדינת ישראל, והם במקרה הטוב יגידו הביתה. בניגוד לאידיאולוגיה שלהם, הם יהיו מוכנים לעשות את זה רק אם הם יבינו שזה אינטרס ישראלי עליון, זה תנאי הכרחי על מנת שמדינת ישראל תהיה יהודית דמוקרטית ושלא נפגע איש ברעהו. אם הם לא יבינו את זה, זה לא יקרה. עשרות הצעירים הפלסטינים האלה לא חיכו הערב לפינוי רצועת עזה. בקריאות אללהו אכבר מצוידים בקטרים ובדגלים של החמאס וגדודי אל-אקצא, הם החלו לתלוש את הגדרות של מה שהיה עד לא מזמן לבית קליל. באמצע היום חזר הטרור לעיר הזאת. נתניה מוקת. מדובר במטען שהכיל 5 קילוגרמים של חומר נפץ. אחרי החלטת הקבינט אמש של חילוש הסיכולים הממוקדים, מצליחה היום ישראל לפגוע בבכירים בג'יהאד האסלאמי. אבל עם ככה קסאמי בסוף השבוע, ישראל מבצעת הלילה 5 תקיפות ברצועה. אחרי תקופה ארוכה שוב מתרוקנים רחובות עזה בלילה. באותן דקות בעיר עזה מסוק של צה"ל משלח טיל לעבר רכב. 2 נהרגו במקום. מדובר במטען שהכיל 5 קילוגרמים של חומר נפץ. עד אחרי השעה 8 מטח של 5 רקטות קסאם. הפצועה באורח אנוש נפטרה מפצעיה. ב-11:30 בבוקר ניתן האות לפתיחת מבצע עופרת יצוקה. 2 בצהריים אשקלון. כבר כאן בפלסטין. זו הזעקה שעולה הבוקר מבית חנון אחרי שכ-20 איש, רובם נשים וילדים מבני משפחה אחת, נהרגים מפגיעת פגזי ארטילריה של צה"ל. פיגוע שבו נרצחו 10 ישראלים. כשהתחלתי את התהליך, האינסנטיב שלי היה לבוא אליכם, ראשי השב"כ, כולכם, המומחים לסכסוך הישראלי-פלסטיני, אלה שחיים אותו יום-יום, ולשמוע מכם למה אנחנו עדיין מדממים. למה לא הצלחנו עד היום לפתור את הבעיה הזו? קודם כל, ושאנחנו מומחים זה לא מספיק. לא תמיד אנחנו מספיק מעורבים איפה שצריך להיות מעורבים, אבל אם תשאל אותי בשביל לפתור סכסוך שהוא סכסוך היסטורי, לאומי, דתי וסכסוך על קרקעות, כן? שזה על אדמה, כן? שזה לדעתי אולי הסכסוך הכי מורכב שאפשר לחשוב עליו. לא תספיק כל המומחיות שבעולם אם לא תהיה מנהיגות ברמה מאוד מאוד גבוהה בשני הצדדים, גם יחד, בזמן נתון.
ולכן זה הופך את זה כל כך קשה. כשנולדתי בעמק הירדן, אז הייתה לי ילדות נפלאה. וידעתי שבירושלים יש בית, ובקומה השנייה יש מסדרון ארוך. ובקצה המסדרון יש דלת, ומאחורי הדלת יש אדם חכם שהוא מחליט, מקבל החלטות, הוא חושב. הוריי קראו לו הזקן. ושנים מאוחר יותר, אחרי מלחמת יום הכיפורים, הגעתי לירושלים, והגעתי לאותו בניין, והייתי בקומה השנייה. ראיתי שבקצה המסדרון אין דלת, ומאחוריה אין דלת, אין אף אחד שחושב בשבילי. אני פתאום הבנתי שאם אין שם אף אחד, עליי מוטלת אחריות כפולה ומכופלת. אני יודע, אני מכיר את חולשת המנהיגות, את האין עונות של היכולת להוביל מהלכים, אפילו שאתה כבר מבין שצריך להוביל אותם. ולנו יש תפקיד, אנחנו צריכים לקום כל בוקר ולדעת שיש לנו את היכולת לשנות, יש לנו את הכלים לשנות, וברגעי משבר יש לנו את החובה לשנות. בסך הכל ראשי ממשלות ישראל לדורותיהם, על מפלגותיהם, ולא היו כך הרבה, לא התייחסו אל העם הפלסטיני. לא. לא בתוך הארץ, ולא בתוך גבולות 67, ולא מחוץ לגבולות 67. אני, מנחם בן זאב וחסיה בגין, מתחייב בהן צדקי כי כל עוד אשרת את האומה על פי אמונה בתפקיד של ראש ממשלת ישראל, לא נעזוב שום שטח משטחי יהודה, שומרון, חבל עזה ורמת הגולן. מ-21 עד 48 הייתי פלסטינאית. ואני אז ידעתי דבר אחד, כולנו פלסטינאים, יש יהודים ויש ערבים. ולא היה יהודים, ערבים ופלסטינאים. זה לא היה דבר כזה. ואינני יודעת מה קרה לפלסטינאים האלה מגדה המערבית עד 5 ביוני, או יותר נכון, עד 11 ביוני. אני פונה מכאן הערב למנהיגי מדינות ערב ואומר, בואו ניפגש, בואו נדבר שלום, בואו נעשה שלום. אני מוכן להיפגש עמכם בכל עת, בכל מקום. בדמשק, בריאד, בביירות, גם בירושלים. אצלנו יש תמיד גמישות, הרי כל עוד מדובר על שלום ועל מאמצים לשלום, הרי אנחנו תמיד מוכנים ללכת לקראת השלום, לפעול למענו. אדוני ראש הממשלה, עם תום שנה מאז סיום מלחמת 6 הימים, מה התמורות שחלו במצבנו? אחרי המלחמה אנו יושבים בגבולות בטוחים, ואנו יכולים להישאר בהם ולהחזיק מעמד. אנו שואפים לשלום איתן. שוב איננו חשופים לפגיעה מהירה וקלה כל כך. ועל כל אלה כמובן באנו איחוד ירושלים, ויוסרה ממנה מהירת החלוקה וחרפת החילול הקודש. אני רוצה להקריא לך קטע שנכתב על ידי פרופסור ישעיהו ליבוביץ', שהיה מתנגד חריף לכיבוש שנה לאחר מלחמת 6 הימים, ב-68. מדינה השלטת על אוכלוסייה עוינת של 1,000,000 זרים תהיה בהכרח מדינת ש"ב, עם כל מה שמתחייב מזה כהשלכות על רוח החינוך, על חופש הדיבור והמחשבה ועל המשטר הדמוקרטי. השחיתות האופיינית לכל משטר קולוניאלי תדבק גם במדינת ישראל. המנהל יצטרך לעסוק בדיכוי תנועת מרי ערבית מזה וברכישת קוויזלינגים, בוגדים ערבים מזה.
יש חשש שגם צה"ל, שהיה עד עכשיו צבא עממי, התנוון על ידי הפיכתו לצבא כיבוש. מה אתה חושב על הנבואה הזו, מהמקום בו אתה רואה את מדינת ישראל, היום? אני מסכים עם כל מילה שהוא כתב בה. תפרט. אני חושב שאין טעם לפרט, הוא אמר כל מילה שהוא אמר פה היא בסלע. ואלה פני החברה? תיאור מדויק לדעתי של המציאות שהתפתחה מ-68 ועד היום. אני אולי לא הייתי מרחיק שזה הפכה להיות מדינת שין בית, אבל ללא ספק הסיטואציה שאנחנו מצויים בה מול הפלסטינים, ללא ספק יצרה מציאות שהיא די דומה למה שישעיהו ליבוביץ' כתב. אתה דופק על דלתות באמצע הלילה, מעיר משפחה ישינה, מקורבלת. בכי של האמא, ברגעי הפרידה של אותו חשוד שאתה לוקח מזרועות משפחתו. וזה רגעים לא קלים, אתה בסך הכל רואה את המשפחה סובלת, את הרגעים הקשים בין הורים לבין ילדים, בין ילדים לבין הורים. הם רגעים שנחרטים לך בסופו של דבר עמוק, וכשאתה פורש מהשירות, אתה הופך להיות שמאלן קצת. אנחנו הופכים חייהם של מיליונים לבלתי אפשריים. זה סבל אנושי אחד מתמשך. ואנחנו משאירים את ההחלטה מה מידתי ולא מידתי בידי חייל שהוא כמה חודשים בצבא. שנה לפני כן, במקרה הטוב, הוא גמר בית ספר תיכון. והוא עומד שם מול אב עם תינוקת וצריך להחליט אם הוא כן מחפש, לא מחפש, הוא כן יעבור, לא יעבור. זה הורס אותי, שתדע לך. אי אפשר להתעלם מזה שאתה שולח בסוף חיילים או אנשי שב"כ לשטחים שאתה שולט בהם, כבשת אותם, אז משפיע עליך ומשפיע על החברה. ולדעתי זה מחיר כבד מאוד שאנחנו משלמים אותו, אנחנו לא תופסים את זה אולי. זה מחלחל, תלך תראה סקרים שנעשים היום ומתפרסמים בתקשורת על נקרא לתופעות של גזענות בחברה הישראלית, ואני מוטרד מאוד מזה. אני מוטרד בתור אבא לילדים. אני מקווה שמתישהו גם לנכדים. תשמע, גם אברהם שלום אמר לי, אני לא יכול לשאת את העניין של חייל יהודי צעיר שעומד במחסומים. אותו דבר פרי, אותו דבר אתה. למה? ולא תיאבנו גרסאות. לא, אני יודע, אבל איפה אתם כראשי שירות באים ואומרים, סטופ, זה לא טוב, זה מתסיס את השטח. כל הנה, אנחנו עושים את זה בסרט שלך. אבל בעיקרון יש עוד דבר אחד שלא יפה להגיד אותו, אני אומר אותו. יש נטייה לגופים ביטחוניים מאז מלחמת יום הכיפורים. אז לדעתי הומצא המונח כסת"ח, שאני לא אחראי על החברה הישראלית, אני אחריותי ביטחון.
ואם חיילים שלנו יוצאים דפוקים בגלל שירות של 3 שנים במג"ב, במחסומים או בחטיבת כפיר, אז זה לא בעיה שלי. שידאגו מערכת החינוך, שצה"ל ידאג. אני רוצה מחסום כל 100 מטר. איך זה שכל ראשי השירות, מה קורה כשאתם יוצאים החוצה מהשירות, שפתאום מביא אתכם למקום הזה שאתם אומרים, אנחנו בעד 2 מדינות? מה יש שם בחוץ שלא נמצא בפנים, או שיש את זה בפנים וזה יוצא החוצה, פשוט מתגלה כשאתם יוצאים החוצה? אני חושב שאתה עושה קצת הכללה בצורה של השאלה מה קורה לראשי שירות כשהם יוצאים החוצה במובן הזה. אבל התשובה, התוצאה היא אנשים שמצויים בתוך העיסה הזאת, חיים בה במשך הרבה מאוד שנים, רואים את הצדדים הכי איומים, הכי זוועתיים, הכי טרגיים במערכת הזאת, בסכסוך הישראלי-פלסטיני, מטיבים להבין זאת מכיוון שהם חוו את זה על בשרם. רק מי שהיה שם וראה שיש גם אוכלוסייה אחרת, שרוב רובה של האוכלוסייה הפלסטינית רוצה בהסדר. שרוב רובה של האוכלוסייה הפלסטינית זה אנשים שאפשר לקיים איתם חיים חברתיים, שאפשר לקיים איתם מערכת כלכלית, שאפשר בהחלט גם לדבר איתם בלבל של מערכת מדינית. מבינים בסופו של דבר שנידונה עלינו הישיבה באותו חלק של העולם שהקדוש ברוך הוא הביא אותנו אליו. ואם אנחנו לא נשנה את המציאות, הסבירות שהמציאות תשתנה מעצמה שואפת לאפס. אתה בעד לדבר עם כל מי שאפשר? כל מי שאפשר לדבר, גם אם הוא עונה בחוצפה, אני בעד להמשיך. אין אלטרנטיבה. למה? לדבר. כולל חמאס, ג'יהאד? כולל כל אחד, אמרתי כל אחד, אז זה כולל גם את אחמדינג'אד ומי ש... אני תמיד בעד, זה בכלל תכונה של איש מודיעין מקצועי, לדבר עם כולם. מתבררים דברים. אני רואה שאתה לא אוכל זכוכית, והוא רואה שאני לא שותה נפט. ככה זה. לא מגיעים, לא מייצרים שלום בשיטות צבאיות, אלא שלום אתה מוכרח לבנות בסופו של דבר על מערכת אמון, אחרי או בלי מהלכים צבאיים, אבל בסופו של דבר אתה צריך לבנות את זה על מערכת אמון. אני טוען שכאחד שמכיר את הפלסטינים היטב, לא צריכה להיות בעיה לייצר איתם מערכת יחסי אמון, אמיתית. העתיד אפור, שחור עתיד, אבל מה הוא גורם? הוא גורם לשינוי באופי של האוכלוסייה. כי אתה מכניס לא את כולם, אבל את רובם של הצעירים שלנו והצעירות שלנו לצבא, הם רואים שם דבר והיפוכו. הם רואים מצד אחד שזה רוצה להיות צבא עממי, והיה חותר להיות כמו הנחל, ומצד שני צבא כיבוש אכזרי שדומה לגרמנים במלחמת העולם השנייה. דומה, לא זה. ואני לא מדבר על ההתנהגות שלהם כלפי היהודים, זה דבר יוצא דופן עם אספקטים משלו. אני מדבר על איך שהם התנהגו לפולנים ולבלגים ולהולנדים ולכל אלה, לצ'כים. כי ברגע שאתה צבא כיבוש, אתה מפתח תכונות טקטיות ואסטרטגיות שהן לא דומות לצבא, צבא הגנה על ישראל. הן דומות לצבא של כיבוש, עם כל הדברים השליליים המשתמעים מכך, כולל יצירת אווירת כיבוש שמצדיקה את עצמה בגלל זה שנהרגים גם יהודים. זו תכונה מאוד מאוד שלילית שרכשנו לעצמנו להיות, אני מפחד להגיד את המילים האלה, אז אני לא אגיד אותם. שהפכנו להיות אכזריים גם כלפי עצמנו, אבל בעיקר כלפי האוכלוסייה הנשלטת, בתירוץ של מלחמה בטרור. קלאוזוביץ', שהיה חכם למרות שלא היה יהודי, לפחות לא גילינו את מקורותיו היהודיים,
אמר לפני כמעט 200 שנה דבר שאני מתרגם אותו לעברית וקצת מעווה, אבל בגדול הוא אמר, ניצחון זה בסך הכל לייצר מציאות מדינית טובה יותר. זה ניצחון. ניצחון לא בהכרח מכתיב לנו שצריכים לכבוש את עזה, או את רמאללה, או את שכם, או את חברון. אני חושב שהבן שלי ששירת, לא יודע, 3 או 3.5 שנים בצנחנים, השתתף בכיבוש שכם לפחות 2-3. זה הביא לנו ניצחון? לדעתי לא. השאלה האם זה קרב אותנו למצב מדיני טוב יותר. עכשיו, הטרגדיה של הדיון הציבורי הביטחוני הישראלי, שאנחנו לא מבינים שיש מצב מאוד מתסכל, שבו בכל קרב אנחנו מנצחים, אבל במלחמה אנחנו מפסידים. התוכנית משודרת בחסות ווייז קארפול. ממלאים את הרכב, מרוקנים את הכביש. סוויסיסטם נראה אותך יוצא מהמיטה. סוויסיסטם, מערכות שינה,